אני מקליטה את הסרטון הזה מארושה, העיר האהובה עליי בטנזניה, ואהובה הרבה בזכות הר המרו שהוא כאן מאחוריי, אני מקווה שאפשר לראות אותו. בדרך כלל בשעה הזאת, כשהשמש כבר ככה זורחת, הוא נסתר והעננים מקיפים אותו ושומרים עליו, אבל היום יצא לנו טוב, אז יצאתי להקליט. ובעצם להגיד ברוכות הבאות וברוכים הבאים לערוץ שלי, האלה הנודדת, פודקאסט בעברית, שבעצם מי שכבר עוקבת ועוקב, מקווה שאתם מכירים כבר, אז יש לי את בלוג האלה הנודדת, ואני מפרסמת וכותבת ומראיינת ומבקרת שבטים בכל מיני מקומות ברחבי טנזניה. הייתי גם בקניה, אבל טנזניה מאז ומתמיד הייתה אהובה עליי. והפעם הראשונה כאן באמת כבר כמעט עברו 30 שנה. ובעצם אני אוספת את הידע הקדום שאנחנו איבדנו. אז אם את רוצה לשאול, או אתה רוצה לשאול מה הקשר בינינו לבין אפריקה, אז כבר מזמן ידוע וכבר הפסיקו להתווכח על זה שבעצם האנושות צמחה מכאן, בנות האנוש ובני האנוש הראשונים נוצרו כאן, השבטים הראשונים הם מכאן, ודרך החיים הכי הכי ראשונית והכי פשוטה היא עדיין מתקיימת כאן, וזאת הגדולה, וזה הדבר שאני כאן בשביל לאסוף. בעצם יש לנו אפשרות, או לי יש אפשרות לגעת, להכיר, לדבר עם נשים, גברים, ילדות, ילדים, זקנות וזקנים, שעדיין חיות וחיים את דרך החיים האנושית הכי הכי פשוטה, שזה אומר חיים בשבט, ואני כרגע לא נכנסת לאיזה סוג של שבט וכל מיני... כמובן שיש הרבה הבדל בין סוגים שונים של דרכי חיים, של שבטים שונים, אבל עדיין חיים בשבט ועדיין חיים בקרבה, ביחד, נולדים לתוך המציאות הזאת שאני לא לבד, אני חלק משבט, ויש בזה חובות ויש בזה זכויות, ויש בזה הרבה ביטחון, ויש בזה הרבה הרבה הרבה, הרבה שמחה. בעיניי לא סתם התרבויות האפריקאיות מאוד שמחות, מאוד רוקדות, עם המון המון טקסים, עם המון חגיגות. ובעצם בפודקאסט הזה אני משתפת את התובנות, שגם תמצאו אותם בבלוג, אבל גם מדי פעם אני ארצה לתת אותם בסרטונים. איך אנחנו באמת לוקחות ולוקחים את זה לחיים שלנו? אני לא חזרתי לחיות בבקתה, כפי שאתם רואים אני בבית, אני עכשיו על הגג שלו. ואני לא אומרת בואו נחזור לחיים האלה הפשוטים, וזה גם בשביל רובנו בכלל לא אפשרי. אני כן אומרת, הערכים הם אותם ערכים, הערכים של האנושות לא השתנו. הערכים, אנחנו נמצא אותם בכל חברה וחברה, ככל שהיא יותר פשוטה ומסורתית, יותר נמצא את הערכים האלה שם. ואיך אנחנו יכולים לחיות את זה בחיים שלנו בישראל או בכל מקום אחר? אחרי המסע הגדול הראשון שלי, אני כבר אימצתי הרבה ערכים. התחלתי להגיד שלום ברחוב, התחלתי ליצור את הקהילה שלי מסביבי, בכל מיני דרכים, חלק מהדרכים נכשלו, ואפילו נגמרו בכאב לב, וחלק מהדרכים הצליחו יותר. אני משתפת את כל זה, אתם מוזמנות ומוזמנים לעקוב. אבל יש הרבה דרכים לחיות את זה, גם בעולם המודרני במרכאות, כי אני לא יודעת כמה המודרניות הזאת הביאה אותנו למקומות טובים. אז מוזמנות ומוזמנים לעקוב בבלוג, ברשתות החברתיות, כאן ביוטיוב, ובקרוב אני אפרסם הרצאות וקורסים, ויאללה ביי!